מסכת בבא קמא דף ל"ג, אנחנו נמצאים בדף ל"ג עמוד א', 10 שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, פועלים שבאו לתבוע שכרה מבעל הבית, ונקחם שורש של בעל הבית, ונשכון כלבו של בעל הבית, ומתו. הגיעו פועלים לבקש כסף מבעל הבית, הגיעו אליו הביתה, והשור או הכלב נשך או נגח אותם, ומתו, פטור. מה זה פטור שאנחנו אומרים? לכאורה מדובר כאן לגבי פטור מגלות, אבל ודאי שכופר ודאי צריכים לשלם. סליחה, פטור מכופר, אבל בכל אופן השור הזה בסקילה. אחרים אומרים, רשאים פועלים לתבוע שכרה מבעל הבית. אומר אחרים, מה פתאום? אחרים, בן אדם יכול לבוא לבית של בעל הבית ולתבוע שכרו, ואם באמת הם מתו, אז הוא לא פטור, הוא חייב. שואלת הגמרא, איך ידע, איך מדובר כאן? אם תשכיח במטה, מה הייתה מדי אחרים? אם הוא נמצא בעיר, למה אחרים אומרים שאתה יכול להיכנס אליו הביתה? ואם תשכיח בבית, ואם הוא רק נמצא בבית, מה הייתה מדי טענה כמה שאסור להיכנס הביתה? להפך, אתה צריך להיכנס הביתה ויהיה... הוא יהיה חייב, לא פטור. אומרת הגמרא, לא צריכה בגב דשכיח ולא שכיח. הכוונה היא כזאת, אם מדובר כאן בבן אדם שנמצא ולא נמצא. וקרי הבבא, הוא נמצא על הדלת, ואמר לו אין. אמר לו, כן, כן. מר סבר, אין אול. אומרת הגמרא, אולטה. סליחה, אין אולטה משמע, הכוונה היא כזאת. כשאני אומר לך כן, הכוונה תכנס. ומי זה אמר סבר? זה מדובר כאן על איבדי שיטת אחרים, שאומרים רשאים פועלים לתבוע שכרם, כי הוא אמר להם להיכנס. אמר סבר, אין קומה דוכתך משמע. המנדטן הקמה ומסליחה, מה זה? כי אני אומר לך, כן, תעמוד בדלת, אני כבר אבוא לטפל בך. אומרת הגמרא, תנא קמא אמר אין קומה דוכתך משמע. יש לנו כמו תנא קמא, שאומר תעמוד בדרכך בדלת ואל תיכנס. ממה? תניא הברייתא אומרת, פועל שנכנס לתבוע שכרו מבעל הבית ונקחו שורש של בעל הבית. אם פועל נכנס לתבוע שכרו מבעל הבית ונקח אותו שורש של בעל הבית, או נשכו כלבו, פטור. אבל מי שנכנס ברשות, אמה יהיה פטור? אומרת הגמרא, אמרת נכנס לרשות, אז אמה יהיה פטור? אומרת הגמרא, אלא לא, דקרי הבבא, שהוא דפק על הדלת. ואמר לאין, אמר לו כן. ושמע מינא אין אין, קומה דוכתך משמע. כשאני אומר לך כן, אני אומר, אל תיכנס אליי הביתה, תעמוד בדלת שלך בכניסה של הדלת שלנו. ועכשיו אנחנו במשנה הראשונה של דף ל"ג עמוד א'. אומרת המשנה, שני שברים תמים שחבלו זה בזה משלמים במותר חצי נזק. הכוונה היא כזאת, יש לנו שור שווה 200 שנגח שור שווה 200, וכמובן היה כאן, הנזק הוא בעצם 100, חצי נזק. אז במקרה כזה, משלמים במותר חצי נזק. שני מועדים משלמים במותר נזק שלהם, שני מועדים וכל אחד הזיק את השני, וחבלו אחד את השני, ונשאר, אחד נשאר, היה 50 שאחד היה צריך שלם, אז הוא משלם את זה, נזק שלם. אחד תם ואחד מועד. אם יש שור אחד תם, אחד מועד, מועד בתם משלם במותר נזק שלם. מועד שאם הוא היה יותר בתם, משלם במותר נזק שלם. אבל תם במועד, אם התם יתחייב יותר מאשר המועד, משלם במותר חצי נזק, משלם במותר חצי נזק בדבר הזה. ממשיכה על המשנה ואומרת, אחרי שתי אנשים שחבלו זה בזה, משלמים במותר נזק שלם. שאם שתי אנשים חבלו אחד בשני, אז הם משלמים במותר נזק שלם. כמובן, כמו שאנחנו אמרנו, גם בשברים וגם בבני אדם, מדובר ב... לא בבן אדם שבא להגן על עצמו, אם בא להגן על עצמו מותר, אלא ששתיהם, זאת אומרת, אחד נתן לי מכה, ואני באתי אחרי רבע שעה, באתי לתת לו מכה עוד הפעם סתם, ואני לא נתתי לו מכה על דעת זה שיפסיק להרביץ לי. במקרה כזה מדובר כאן. אדם במועד הוא מועד באדם, דהיינו אדם שרב עם שור מועד ומועד באדם, משלם במותר נזק שלם. כל אחד ואחד משלם במותר נזק שלם, זאת אומרת, אם האדם היה חייב יותר, אז הוא משלם במותר נזק שלם, ואם המועד היה חייב יותר, משלם במותר נזק שלם. אדם בתם ותם באדם, אם אדם בתם ותם באדם, אדם בתם משלם במותר נזק שלם. לגבי אדם בתם, הוא משלם, אם הוא היה יותר בנזק, הוא משלם לבעלים של התם נזק שלם. תם באדם, אם תם עשה לו נזק יותר מאשר הוא עשה לו, משלם במותר חצי נזק. אז זה רבי עקיבא אומר, אף תם שחבל באדם משלם במותר נזק שלם. אני בדי רבי עקיבא, רבי עקיבא אומר, שמתי אנחנו אומרים שתם משלם חצי נזק דווקא לגבי ממונו, אבל אם הוא זיק בן אדם, הוא משלם תמיד נזק שלם. ועכשיו הגמרא מביאה את המחלוקת של רבי עקיבא ורבנן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, כמשפט הזה יעשה לו. כמשפט שור בשור, כך משפט שור באדם. זאת אומרת, הרי הבאנו קודם כל משפט שור בשור. שור בשור הולך ככה. שור תם, שור מועד ואדם. אז כמו שמשפט שור בשור, זה יש תם ומועד, אותו דבר שור באדם זה גם כן תם ומועד. מה שור בשור, תם משלם חצי נזק ומועד נזק שלם? אף שור באדם, תם משלם חצי נזק ומועד נזק שלם. כמו לגבי שור בשור, יש הבדל בין תם למועד לחצי נזק שלם, אותו דבר לגבי שור באדם. רבי עקיבא אומר לו, כמשפט הזה כתחתום ולא כעליון, הכוונה היא כזאת. מכיוון שהשור דיבר לגבי שור תם, אחר כך לגבי שור מועד, ואחר כך לגבי אדם, אז הוא אמר, כמשפט הזה, הכוונה היא מהמילה הזה להגיד לנו, כמו המשפט האחרון. משפט האחרון, הכוונה כמו שור מועד ולא כמו שור תם. זאת אומרת שאפילו אם שור תם נוגח אדם, צריך לשלם נזק שלם.
אומרת הגמרא, יכול לשלם מן העלייה. אז אם כן, שישלם מן העלייה, אנחנו יודעים שההבדל משור תם לשור מועד, שור תם משלם מגופו, שור מועד משלם מן העלייה, הכוונה מהמה שיש לו בבית. תלמוד לומר, יעשה לו מגופו משלם ומשלם מן העלייה. זאת אומרת, בא רבי עקיבא ואומר, נכון שהוא משלם נזק שלם כמו שור מועד, אבל משלם מגופו ולא מן העלייה. אומרת הגמרא ורבנן, אז זה למה לי? עלי בדי רבי עקיבא, את זה למדנו שהוא משלם נזק שלם כמו שור תם. אבל עלי בדי רבנן, מה יעשו עם זה למה לי? אומרת הגמרא, לפותו מארבעה דברים. הכוונה בא לפתור אותו מארבעה דברים, שהשור לא יהיה חייב בארבעה דברים. שואלת הגמרא, רבי עקיבא לפתור מארבעה דברים מנעלה. מאיפה רבי עקיבא יודע לפתור את השור מארבעה דברים? אומרת הגמרא, נפקא למי איש כי ייתן מום בעמיתו. איש בעמיתו, אבל לא שור בעמיתו. שמה לגבי הארבעה דברים, נאמר לגבי איש כי ייתן מום בעמיתו. איש בעמיתו, אבל לא שור בעמיתו. שואלת הגמרא, ורבנן, יש לנו פסוק, כמו שאמר לנו רבי עקיבא, ומשם אתה יכול ללמוד שפתור בארבעה דברים. אבל לא, אם מהטעם, אם מהאי, אם מהפסוק הזה, הווה מן הצער לחוד, אבל ריפוי ושבת אמה ליתן לה. הכוונה, הם אומרים, לגבי איש כי ייתן מום מעמיתו, הכוונה צער שלא ישלם לו. נזק שישלם, צער לא ישלם לו, אבל ריפוי ושבת שישלם לו, ותוספות אומר אפילו בושת גם לא ישלם לו, כמה שמעלן שמשלם לו את כל ארבעת הדברים, חוץ מי, כמובן, בושת. לא, משלם לו, סליחה, כשהוא לא משלם את כל ארבעת הדברים, למה, מאיפה למדנו את זה, משפט הזה יעשה לו, כמו שרבנן אומרים את זה בפסוק של רבי עקיבא. אומרת המשנה, עוד משנה בעמוד, שור שווה מנה שנגח שהוא שווה 200 ואין לבלה יפה כלום, נוטל את השור. יש לנו כאן, שור שווה מנה, הוא שווה 100. הוא נגח שור שווה 200, והנבלה לא שווה שום דבר. אז בעצם, אם זה שור טעם, אז הוא מקבל את כל השור, אז בעל הבית יכול לקחת את השור. לא צריך להגיד לו, אתה יודע מה, תביא לי כסף או משהו, לוקח את השור ישירות. והוא אומר את הגמרא מיד, מתנית אין מנה, כמו מי הוא המשנה הולכת, רבי עקיבא. זה כמו רבי עקיבא, דתניה, המשנה אומרת, הבריתא אומרת, יושם השור בבית דין דיבר רבי שמואל. עלי בדי רבי שמואל, אנחנו רואים ככה, שמים את השור כמה הוא שווה, ולפי זה משלמים לבעל הבית בממון ולא בשור. רבי עקיבא אומר, הוחלט השור. הכוונה רבי עקיבא אומר, הוחלט השור. כמובן, הוחלט השור מדובר שמה, נראה לכמן, שהשור שווה 200, והשתי השברים שווה 200, לכן עכשיו משותפים בשור הראשון, כי הוא צריך לשלם לו חצי נזק. אבל אם השור שווה מנה, שנגר שור שווה 200, אז כל המנה הולך אליו ישירות, עלי בדי רבי עקיבא. שואלת הגמרא, מה כמפלגי? מה בעצם עיקר המחלוקת של רבי עקיבא ורבי שמואל? אומרת הגמרא, רבי שמואל סבר בעל חוב, הוא זו דמאסיק זה. רבי שמואל סבר, תשמע, הוא בעל חוב, וצריך לתת לו כסף. אגב, נראה לכמובן שיש לו גם קטע בשל השור. רבי עקיבא סבר, שותפו, שותפי נינו. עלי בדי רבי עקיבא סבר, זה שותפים נינו. וכמפלגי בעיקרא, והמחלוקת שלהם זה בפסוק הבא שנראה. כתוב, ומכרו את השור החי וחצו את כספו. כשאנחנו מדברים לגבי שור שווה 200, שנגח שור שווה 200, כתוב, ומכרו את השור החי וחצו את כספו. רבי שמואל סבר לבית דין כמה דרך מנה. רבי שמואל אומר, זה מדובר לגבי הבית דין, תמכרו את זה, ותנו חצי לזה, חצי לזה. רבי עקיבא סבר, לא נזק ומזיק מזר לא רחמנה. התורה אמרה לה, נזק ומזיק, ששתיכם שותפים בדבר הזה. מהי ביניהם? מה נפקא מיניה ביניהם? הקדישו נזק, היא כבניו. הכוונה היא כזאת, שאם הקדיש אותו, הנזק יש ביניהם. עלי בדי רבי עקיבא, זה הקדש. עלי בדי רבי שמואל, זה לא הקדש. עד שיקדיש אותו, המזיק. שואלת הגמרא, באי מיני רבא מרב נחמן, מכרו מזיק לרבי שמואל מהו? עכשיו בא המזיק, והלך מכר את השור עלי בדי רבי שמואל. ועל אגב, גם עלי בדי רבי שמואל, וגם לפי תוספות, מדובר שמכר אותו מזיק לפני שהעמידו אותו בדין. אומרת הגמרא, מה יהיה הדין עלי בדי רבי שמואל? עלי בדי רבי עקיבא מכר אותו מזיק, המכר לא מכר. למה? כי זה השור עובר מהמזיק, מהמזיק לנזק. אבל לפי רבי שמואל שאומר שבעצם אני רק חייב לו כסף, אם מכרו מזיק, מה יהיה בדין בדבר כזה? כי בדי אמר רבי שמואל בעל חוב הוא וזוזו מזג למכור. וכיוון שאנחנו אומרים שהוא בעל חוב, ואיך סך הכל אני חייב לך כסף, אז מכרתי את זה, מכרתי את זה, וגמרנו. עוד דין מה שאני אגיד, לא. כיוון דמשעבד ללניזה הכלב כל כמיני, מכיוון שאם הוא לא נותן לו את הדמה והוא לוקח את השור עצמו, שהרי בעצם התורה שאיבדה אותו, אז זה לא יעזור לה את הבחירה הזאת, אמר לה, אמר לו, אינו מכור. אגב, ברייתא שאומרת אני מכור, זו ברייתא אחד. אמר לו, אינו מכור. לא, זה לא מכור. שואלת הגמרא, ואתניה מכור מכור. ראינו מימרא שכתוב שמכור מכור. אומרת הגמרא, חוזר וגבהו. הכוונה, נכון, נכון שבאמת מכור מכור, אבל אתה חוזר וגובה את השור הזה. שואלת הגמרא, וכי מאחר שחוזר וגבהו, למה, למה מכור? אם אתה רואה את השור חוזר וגובה אותו, אחרי שמכרת אותו, אז בעצם זה לא מכר. אז למה אתה אמרת מכור מכור? אומרת הגמרא, לרידיה. הכוונה היא שהוא צריך, הוא יכול לחרוש בשור הזה, זה שקנה את זה יכול לחרוש, וכשבא לבעל, שהניזק בא לקחת לו את זה, הוא לא יכול לתבור לי, תמיד לי כסף על מה שאתה השתמשת בשור לרידיה. אומרת הגמרא, מה אתה רוצה להגיד לי ככה? שמע מן הלווה,
לווה ומחר מטלטלים, בית דין גובים לו מהם. מסביר הזה רשי, זה אומר את זה בלשון תמיה. מה אתה רוצה להגיד לי? שאם בן אדם לווה ומחר מטלטלים, בית דין גובים לו מהם, הרי אנחנו יודעים שמטלטלים לא גובים, רק גובים קרקעות. אומרת הגמרא לו, שאני אתם דקמן דעשו הפותיקי דמי. זה שונה כאן השור הזה, כי השור הזה שהזיק, כאילו עשית אותו הפותיקה. הפותיקה, כמו שנאמרנו, זה הפותיקאי. אומרת הגמרא, ואמר רב עשה עבדו הפותיקי ומכרו, בית דין גובה ממנו. שורה הפותיקה ומכרו, אין בית דין גובה ממנו. סליחה, אם אני באתי לבית ממך כסף, עשיתי את העבד שלי הפותיקי, אז אתה יכול לגבות. עשיתי את השור שלי הפותיקי, אז אתה לא יכול לגבות בזה. אומרת הגמרא, לא, עבד מה הייתה משום דעית לקל. אתה יודע למה עבד אתה תמיד תוכל לגבות לי, מכיוון שיש איזה קול. הנה מכיוון דנגח קל היית לקל, מכיוון שהוא נגח יש לו קול. לתור הנגחן קראו לו, זאת אומרת לא גמרתי את המשפט, שקראו לו שור נגחן, ולכן, סתם לגבי שור, אם אני מלווה כסף ואני אפרט אותו הפותיקי, זה לא הפותיקי. אבל שור שניגח, אז זה כן נקרא הפותיקי. אומרת הגמרא תני רב תחליפה במערב הקמי דרב עבור. שנה רב תחליפה בר, סליחה, תני רב תחליפה בר מערב הקמי דרב עבור. שנה רב תחליפה בין מערב לפני רב עבור. מחרור אינו מחור. זה ברייתא שאומרת, אם מכרת אותו, אינו מכור, הקדישו מוקדש. אבל אם הקדשתי אותו, אז הוא מוקדש. שואלת הגמרא מיד, מכור מן, מי מכר אותו? אילם המזיק, אם תרצה להגיד לי שהמזיק מכר אותו, מכור אינו מכור מני, רבי עקיבא. אם תרצה להגיד שמדובר שהמזיק מכר אותו, למה זה לא מכור? כמו רבי עקיבא. דאמר הוחלט השור, שהוא אמר שהשור בעצם שייך לניזק. אז אם כן, הקדישו מוקדש, אם הקדישו מוקדש, למה? אתה לרבי שמואל, דאמר יושם השור, שאמר שזה בעצם בידיים שלו. יש שם שלום בבית דין, זה תלוי בבית דין, אז תחליט. האם זה כמו רבי עקיבא או כמו רבי שמואל? אלא, דאמר יש שם שור בבית דין. אלא ניזק, אלא מדובר כאן שמי מכר אותו הניזק, או ניקח. אז אם כן, מכרו אינו מכרו מני רבי שמואלי, אם מכרו אינו מכרו מי זה רבי שמואלי, הקדישו מוקדש, אתה לרבי עקיבא, אם הקדיש אותו מוקדש, זה הולך להיות כמו רבי עקיבא, שרבי עקיבא סובר שהניזק יכול לעשות את זה. אומרת הגמרא, אז תחליט. זה הולך כמו רבי שמואל, כמו רבי עקיבא עוד הפעם, אומרת הגמרא, לא, לעולם מזיק. באמת מדובר שמזיק מכר אותו, וגם הקדיש אותו. ודברי הכל, זה הולך עלי בדי כולי אלמה, גם עלי בדי רבי עקיבא, גם עלי בדי רבי שמואל. מכרו אינו מכור, אפילו לרבי שמואל. אם מכרתי אותו אינו מכור, אפילו עלי בדי רבי שמואל, אנחנו אומרים, למה זה לא מכור? זה היה משעבדל לניזק. כמו שאנחנו אמרנו שהוא יכול תמיד לגבות את זה ממנו, כי התורה הרי עשתה אותו שיבוד. הקדישו מוקדש. אז אפילו לרבי עקיבא, אור המזיק לא יכול להקדיש אותו, אומר לו, הקדישו מוקדש. וגם אני בדי רבי עקיבא, משום דעם הרבבהו, גזירה שהם אמרו, הקדש יוצא בלא פדיון, יש גזירה, שהם יגידו שהקדש יוצא בלא פדיון, ולכן מסביר הזה רשי, שאם בן אדם הקדיש את זה, אז הוא צריך לבדות את זה בכלשהו, כי מדאורייתא באמת זה לא מוקדש, אבל בכלשהו אתה צריך לבדות אותו רק כדי להראות שלא שום דבר לא יוצא מהקדש. אומרת הגמרא תנו רבנן, בוא ותשמע, שור תם שהזיק. אם שורתה מזה, עד שלא עמד בדין, אם לא עמד בדין, מכרו מכרו, הקדישו מוקדש. אם הוא עדיין לא עמד בדין, אם מכר אותו מכרו, הקדישו מוקדש. שחטו ונתנו במתנה, כמי שעשה עשוי. הכוונה, אם שחט אותו ונתן אותו במתנה, כמי שעשה עשוי. אבל מי שעמד בדין, אבל מה הדין עם מי שעמד בדין? מכרו אינו מכרו. ברגע שעמד בדין, מכרו אינו מכרו. הקדישו אינו מוקדש. שחטו ונתנו במתנה, לא עשו ולא כלום. אז אם כן, אנחנו ראינו שתלוי אם הוא לא עמד בדין, או אם הוא לא עמד בדין, אז המכר מכר וההקדש הקדש, ומה שמכרו אינו מכור. אבל שחטו ונתנו במתנה לא עשה ולא כלום. אבל מה הדין? קדמו בעלי חובות והגביעו. בין חב עד שלא הזיק, בין הזיק עד שלא חב. אם בעלי חובות הלכו וגבו את זה לפני שבעל הבית גבה את זה, לא משנה אם הוא היה חייב עוד לפני שהזיק, או שהזיק עד שלא חב, לא עשו ולא כלום. הם לא עשו שום דבר. למה? לפי שאין משתלם אליהם בגופו. לפי שלא משתלם רק בגופו. אומרת הגמרא, מועד שהזיק, בין שעמד בדין, בין שלא עמד בדין, מכרו מכרו, הקדישו מוקדש. הכוונה, אם מועד שהזיק, שמועד הרי משלם מן העלייה ולא מגופו, אז אומרת הגמרא ככה, בין שעמד בדין, בין שלא עמד בדין, לא משנה אם הוא עמד בדין או לא עמד בדין, מכרו מכרו, הקדישו מוקדש, שחטו ונתנו במתנה, מה שעשה עשוי, קדמו בעליך עוד הגביעו בין חב עד שלא הזיק בין הזיק שלא חב, מה שעשה עשוי לפי שהם משתלם ביניהם אל העלייה. כאן במקרה כזה הכל הולך, המחירה והנתינה, הכל ניתן. עכשיו בואו נסביר את כל הברייתא הזאת. אומרת הגמרא, אמר, ראינו בתחילת המשנה, מכרו מכרו. אומרת הגמרא, מכרו מכרו לרידיה. מה זה לרידיה? כמו שאנחנו אמרנו קודם, זה הולך אליבא דרבי שמואל, שהוא מקבל את זה בשביל
הרידי, הכוונה היא שאם הוא משתמש בזה, אז הוא לא צריך לשלם שכירות לניזק. הקדישו מוקדש, אם הקדיש אותו מוקדש, בשום דבר בעבר. כמו שאנחנו בשום דבר בעבר, הוא נותן משהו כדי לקבל את זה בחזרה. שחתו ונתן במתנה, מה שעשה עשוי. אם הוא שחט אותו ונתן אותו במתנה, אז אנחנו מה שעשה עשוי. הגמרא דנה ואומרת, בשלי נתן במתנה, מה שעשה עשוי. לרידי, אם נתן אותו במתנה, מה שעשה עשוי, לרידי. אלה שחטו, ליתם לשתי מבשרי. אלה שחטו אותו, מה הבעיה? שבעל הבית יבוא ויקח את הבשר שלו. אומרת הגמרא דתני, ראינו משנה שאומרת, חי, אין לי, אין לך שחטו מיניים. אנחנו אמרנו בפסוק, וכי גופשר איש את שור רעהו ומת. ומכרו את השור החי וחצו את כספו, וגם את המת יחצו. אומרת הגמרא, חי, אין לי, אין לך שחטו מיניים. מאיפה עוד אם שחט אותו? תמיד לומר, ומכרו את השור מכל מקום. מה זה מכרו את השור מכל מקום? שתמיד מכרו את השור. אז אומרת, בכל מקום. אז אם כן, במקרה כזה שאנחנו אמרנו שחתו ונתו במתנה, מה שעשה עשוי, אז לגבי אותו במתנה, מה שעשה עשוי מובן, אבל מה שעשה עשוי לרידיה את הבשר, למה לא נותן את זה שיגבה משמה? אמר רב שיז בילוני צריך אלא פחת שחיטה. פחת שחיטה זה הכוונה, מה שנפחת דמה בשחיטתו, המזיק לא מקבל את זה בחזרה. אומרת, מה אמר בוני ברד הרב ישוע, זאת אומרת, המזיק שאיבודו של חברו פתור. משמע מכאן שבן אדם שהזיק קרקע שמשעובדת לחברו, אז הוא יהיה פטור. שואלת אמרה פשיטה, פשוט לנו, שאם אני עשיתי, הזקתי קרקע שמשעובד לך, אני אהיה פטור בדבר כזה. אומרת אמרה לא, מה עוד אתם? מה אתה מודע? אמר לו, לא חסרתי לך ולא מידי. היית חושב להגיד לו, שבמקרה כזה שהוא אמר לו, החסרתי לך שום דבר, דה אמר להזיק בעלו דשק לי. אני סך הכל לקחתי את הרוח שלו, מהפנים שלו לקחתי. אומרת אמרה, אבל בעלמה לחייב, אבא סתם אם הזקתי שיבוד של חברו, שעשיתי מעשה ממש לחייב, כמה שמלן שלא מחייבים. שואלת הגמרא, הנה מי רבא אמרה. עכשיו, מסביר הזה תוספות, שרבא היה אדם חשוב, ולכן הבאנו ראיה ממנו. אומרת, הנה מי רבא אמרה, דאם הרבא השורף שטרותיו של חברו פטור. הכוונה, הרבא אומר בפירוש, שבן אדם שורף שטרותיו של חברו, יהיה פטור בדבר כזה. למה? כי בעצם מה זה שטר? זה ברור שאני חייב לך כסף. אבל זה לא כסף ממש. אומרת הגמרא, מה עוד את אמרתם? הוא דאמר לניירה בעל מקלי מנך. שמה אני יכול להגיד לך, סך הכל סרפתי לך ניירות, ואין לך עכשיו ראיות, שמישהו חייב לך כסף. אבל איך האחד דחפר בבורות שחילו בערות, לחייב, כאן שהוא חפר בורות שחילו בערות, בשדה של חברו, ואותו דבר גם כן כאן, שהוא בעצם הרג אותו, אומרת הגמרא, לחייב, כמה שמלן? שלא. דאה, האחד כמן דחפר בבורות שחילו בערות, דמי. וכאמר, מה שעשה עשוי, הכוונה היא כזאת, שהרי במקרה כזה, כאילו הוא חפר בורות שחיל מערות, ואנחנו אומרים שמה שעשה עשוי. אומרת, מה קדמו בעלי חובות והגביעו בן חב עד שלא יזיק, בן יזיק עד שלא חב, לא עשה ולא כלום. אם קדמו בעלי חובות והגביעו, לא משנה אם הוא חב עד שלא יזיק, בן יזיק עד שלא חב, לא עשה ולא כלום. למה? לפי שאין משלם את זה מגופו. כמו שאנחנו אמרנו, אפילו על ידי רבי ישמעאל, הוא משלם את זה מגופו. שואלת, מה רבי שלי מזיק עד שלא חב, אז נזיקים קדמו. אם קודם כל יזיק לפני שחב, הנזיקים קדמו. אבל חב עד שלא יזיק, בעל חוב קדים. אבל אם הוא חב עד שלא יזיק, לכאורה מי מתחייב, בעל חוב קדים. אומרת הגמרא, ואפילו יזיק עד שלא חב, גם תרצה להגיד שיזיק עד שלא חב. ואתה אומר לי שבעל חוב קדים, שמה מן הבעל חוב מוכר שגדם וגבה, מה שגבה לא גבה. ואם תרצה להגיד לי שיזיק עד שלא חב, בכל אופן אתה רוצה להגיד לי שבעל חוב קודם, משמע מכאן שבעל חוב מוכר שגדם וגבה, מה שגבה לא גבה, כי הולך לפי הסדר, ובזה אנחנו היינו מחלוקת במסר כתובות, אומרת הגמרא לא. לא עולה ממלך מה שגבה גבה, באמת אנחנו מה שגבה גבה, ושאני אתם, דה אמר לי, אילו גבה חווה, לא מנח חווה גבלה? זאת אומרת, אם השור היה אצלך, וכי אני לא הייתי גובה ממך, די תורה דאז כאן מיני משתלמנה. זאת אומרת שהשור הזה שהזקין, אני גובה ממנו. אז אותו דבר שכמו שלקח, אני בא לבעל הבית ולוקח את זה ממנו, עכשיו אתה לקחת את זה, אם הוא היה מזיק לי שהיה אצלך, גם אתה היית משלם לי, אני לוקח את הכסף. מיד עכשיו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.